לי מרצה שלימדה אותי משחק באוניברסיטת תל אביב, שכולנו דו-מיניים בפוטנציה, ושזה רק עניין של מערכת גירויים. על תופעת ההומופוביה אדבר עם פרופסור גידי רובינשטיין, פסיכותרפיסט ויועץ אקדמי בבית הספר למדעי ההתנהגות במכללה האקדמית נתניה. שלום גידי וברוך הבא לאסקים ומומחים. ערב טוב שרון. גידי, הומופוביה נחשבת להפרעה קלינית? המילה פוביה בתוך המילה הומופוביה היא בעצם קצת מטעה, כי פוביה היא באמת הפרעה נפשית שמתארת פחד או חרדה מפני אובייקט ספציפי שאפשר להימנע ממנו יחסית בקלות. למשל, פחד מטיסות, פוביה מטיסות, אני יכול לא לטוס. פוביה מג'וקים, אני יכול לרסס את הבית וכו'. כשמדובר על הומופוביה, מדובר בחרדה מפני הומוסקסואלים והומוסקסואליות שהיא לא מודעת באופן ישיר. אדם רק מרגיש את הביטויים שלה והיא מתבטאת בדעות קדומות, עוינות ושליליות מאוד כלפי הומוסקסואלים. אם זה הומופוביה ממסדית, אז הגבלת זכויותיהם של הומוסקסואלים, פחד שהם ההומוסקסואלים ידביקו או יפתו ילדים, וכהנה וכהנה, ותחושה של גועל וסלידה כמובן. יש הבדלים בין גברים לנשים בנושא ההומופוביה? באפשרות לפתח הומופוביה? יש הבדלים ניכרים בין גברים ונשים, וגם הבדלים ביחס בין היחס להומואים לעומת היחס ללסביות. קודם כל, גברים יותר הומופובים מנשים בהרבה כלפי שני המינים. הם יותר הומופובים בעיקר כלפי הומוסקסואלים גברים. אצל נשים היחס לנשים לסביות הוא הרבה יותר מתון, משום שהחברה המערבית נותנת לגיטימציה להרבה קשרים פיזיים בין נשים, אם זה ביטוי חיבה כמו חיבוק, נשיקה ללחי, ליטוף השיער וכדומה וכדומה. זאת אומרת, אפשר לקיים מגעים של אישה אחת עם אישה אחרת, מגעים לא מיניים, והם לא יחשידו אותך בלסביות. לעומת זאת, אצל גברים, המגעים בין הגברים הסטרייטים, המגעים הפיזיים, הם בצורה עוינת ותחרותית. אם זה תחרויות האבקות, אם זה כדורגל, שזה שוב תחרות של גברים בקבוצה אחת נגד קבוצה אחרת, וכן הלאה וכן הלאה. זאת אומרת, המגעים הם לא מגעים של חיבה. עכשיו, כלפי הומוסקסואלים, גברים, הסנקציות הן גם הרבה יותר חמורות יותר באופן כללי. זאת אומרת, הומוסקסואלים, גבר נשי במרכאות, זה לא אומר שכל הומוסקסואלים נשיים, אבל גבר נשי או גבר שמפר את תפקידי המגדר המסורתיים, צפוי לסנקציות הרבה יותר חריפות מאשר אישה שמפרה אותם והיא קצת יותר גברית, נניח להתקל באישה שהיא נהגת אוטובוס או נהגת הומונית, כלומר עוסקת במקצוע שנחשב גברי, אז לכל היותר נאמר עליה שהיא ג'דה. בו בזמן שגבר שהוא יועץ יופי או מאפר או מעצב, התלוו לכך כבר קונוטציות הרבה יותר שליליות כמו קוקסינל וכדומה. וכמובן, אנחנו
כלפי לסביות, אנחנו יכולים לראות שגברים במידה מסוימת אפילו נמשכים ללסביות, אם זה בפנטזיה שיש לגברים מסוימים לקיים יחסי מין עם שתי נשים, שגם ביניהן יש איזשהו מגע פיזי, ואם יעידו על כך אתרי הפורנו שכוללים אתרי הפורנו לסטרייטים שמיועדים לעיני גברים סטרייטים שכוללים מגעים גם בין נשים לבין עצמם. נותר לנו זמן לשאלה אחרונה, ומעניין אותי לדעת האם יש גברים שהם יותר הומופובים או פחות הומופובים. מה הופך אותך להיות הומופוב מוקצן יותר מהומופוב מתון? אוקיי, בעצם ככל שאתה בטוח ושלם עם הגבריות שלך בתור סטרייט, היחס להומואים לא יהיה כל כך קיצוני. עכשיו יש לנו סט של משתנים דמוגרפיים ואחרים שמאפיין גברים שאפשר לומר חרדים לגבריותם ודבקים מאוד בתפקידי המגדר המסורתיים, בראש ובראשונה דתיים, אחר כך גברים שהם שמרניים מבחינה חברתית, גברים כאמור הרבה יותר מנשים, גברים שהם יותר הולכים לתפקידים שמחייבים מסגרת נוקשה כמו צבא או משטרה, השכלה, ככל שהגבר משכיל יותר הוא הומופובי פחות, ככל שהוא צעיר יותר הוא הומופובי יותר, וכן הלאה וכן הלאה. פרופסור גידי רובינשטיין, אנחנו עשינו סדר ככה בתופעה הגדולה הזו שנקראת הומופוביה. אני מאוד מודה לך על הדברים האלו. תודה רבה לך, שרון.